אני מחכה לשיעור ריקוד הערב. אני אשרוף את הרחבה. נכון, וריקוד הוא כל כך רומנטי, אה? אמרת ריקוד? אני אוהבת לרקוד. טוב, אז יש לך מזל. נפתח לידינו סטודיו ריקודים חדש. כן, תבואי. המורה מדהים והשיעור הראשון בחינם. מקווה לראות אותך שם. כדורגל ולאצ'וס, שני הדברים האהובים עליי. אני אוהב לטחון ג'אנק בזמן שאנשים אחרים עושים ספורט. הקטור, נפתח סטודיו ריקוד חדש ויש שם ערב שיעור. אכלתי לעצום הכל כך. זאת ההזמנה לשיעור. בוא ננסה את זה, זה כל כך חשוב לי. אבל יש משחק של הגטוס, אני לא יכול לעזוב את החבר'ה באמצע המשחק. כן, כן! חוץ מזה, התנועות הישנות שלי בסדר גמור. תראי, אני יודע לרקוד מרנגה, סלסה, קלאסיקות. אני מכונת ריקודים. טוב, אם המשחק שלך כל כך חשוב, אני אלך לשיעור לבד. ידעתי שתביני אותי, אוהב אותך מאוד. יש לי תחושה שאתה תצטער על זה אחר כך. מה אני עושה? אני לא ארקוד לבד. אולי כדאי לי לחזור הביתה. שלום, אביביה. אפשר לרקוד איתך. גול! הגטוס מנצחים! יאו, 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 הגטוס ניצחו, חו, חו. או, איך היה השיעור, רוזה? מדהים! השותף החדש שלי ממש יודע לרקוד! שמעת את זה? יש לה שותף חדש. שממש יודע לרקוד. אה? בניגוד אליך? אתם אומרים שאני צריך לקנה? אוקיי. טוב, ממש חבל, אני לא. בואנו, אייבן, גם אני חשבתי עליך. אוי, די, תפסיק. מה הוא חושב לעצות? מה? אני לא מקנה. Yeah.